אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לתקן שלט של ממיר, של הוט, של יס, לא משנה מה. יכול להיות גם שלט של טלוויזיה, אבל אנחנו כרגע נתמקד בסוג הזה של השלט. השלט הזה עובד, אבל צריך ללחוץ מאוד מאוד חזק על הכפתורים כדי שהפעולה שלהם תיקלט בממיר, אם זה להחליף ערוץ או ווליום או לחיצה על הכפתורים וכו'. הסיבה היא שמתחת לכפתורים האלה יש איזושהי שכבה של מעגל מודפס שעליה מצטבר שומן, והשמן הזה או השומן הזה הוא בעצם מה שמונע מהמגעים להיות תקינים, ואתם צריכים ללחוץ חזק. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפרק את השלט ואני אראה לכם איך לנקות אותו. דבר ראשון, אנחנו פותחים את המכסה האחורי ומוציאים ממקומן את הסוללות, נשים אותם פה בצד. יש כאן בורג שאותו אנחנו צריכים לפתוח. בשביל הבורג הזה אנחנו צריכים מברג פיליפס קטן. אנחנו פשוט פותחים את הבורג ונשים אותו בצד, ובעדינות פה מסביב אנחנו מכניסים מברג רגיל ופשוט נותנים איזשהו משיכה קטנה הצידה. בדרך כלל החלק הזה יושב על החלק הזה, ואת החלק הזה אנחנו כאילו מוציאים החוצה טיפ-טיפה עם המברג. אוקיי? משכנו אותו. כאן בעדינות אנחנו דואגים שאת אלה, כשאנחנו מושכים את החלק השחור, את החלק החיצוני, אלה נשארים בפנים, אנחנו דואגים שלא יקרה להם כלום. את החלק הזה אנחנו תכף נשים לשטיפה. זה המעגל המודפס, אנחנו פשוט מושכים אותו בעדינות, וכאן על החלק הזה, זה המעגל המודפס וזה החלק של המקשים. פשוט החלקים האלה מלאים בשכבה של שומן או מין שמן כזה שבעצם מונע מהמגעים לתפקד כמו שצריך. מה שאנחנו נעשה כדי לנקות את המגעים האלה, אנחנו ניקח קצת אצטון עם איזשהו צמרון או כל דבר אחר שיש, ואנחנו פשוט נעבור פה על כל המגעים וננקה אותם. פשוט מאוד בצורה כזאת. אתם רואים איך שמצטבר פה, אנחנו רק התחלנו לנקות ואתם רואים איך שמצטבר שחור על הצמרון. השחור הזה, אלה בעצם כל המגעים שאנחנו מנקים. בצורה כזאת אנחנו עוברים בצורה יסודית על כל המעגל המודפס ופשוט מנקים אותו, כמה זמן שזה ייקח. ניקינו את כל המגעים שנמצאים על הלוח המודפס. כל השחורים האלה שפה הם בעצם מגעים, כאשר כאן אלה הכפתורים שלוחצים עליהם. ברגע שהכפתור נלחץ על מגע מסוים הוא יוצר את התגובה בשלט. ניקינו את זה, נשים בצד, ועכשיו נעבור לניקוי של יתר החלקים. את יתר החלקים אנחנו מנקים בצורה מאוד מאוד פשוטה. יש לי פה איזשהו כלי עם מים חמים, לא מים רותחים, מים חמים, נגיד חצי חמים, חצי מים פושרים. בעצם אני טובל בו את החלק העליון של השלט, את החלק התחתון של השלט שמלא פה כל מיני שומנים ועניינים ממגע. אני יכול גם את המכסה, והחלק הכי חשוב שאני טובל בו את הכפתורים. אני פשוט שם אותו בפנים, נותן לו לצוף. וגם את המכסה. ואני נותן לו לשהות ככה במים החמים לפחות רבע שעה 20 דקות. אלה מים חמים עם סבון. אני נותן לו לשהות, המים החמים והסבון ימיסו את הלכלוך, ולאחר מכן אנחנו ניקח מברשת שיניים ישנה ואנחנו פשוט את החלק התחתון של המגעים אנחנו פשוט ננקה. הנה כבר ממש מחצי דקה שזה במים כבר אני רואה מתחילים להיווצר פה לכלוכים
שפשוט הוסרו על ידי המים החמים והסבון. אז אנחנו ניתן לזה לשהות 20 דקות ואנחנו אחרי זה נמשיך וננקה את זה. טוב, נתנו לכל החלקים של השלט, בעיקר למקשים, נתנו להם לשהות במים החמים במשך רבע שעה 20 דקות. זה מספיק זמן כדי שהסבון והמים החמים ימיסו את הלכלוכים שיש שם. עכשיו אנחנו נתחיל לנקות ובואו תראו איך הלכלוך יוצא ממש בקלות. למשל אני לוקח פה את המכסה האחורי, לוקח מברשת, פשוט שימו לב ברגע שאני קצת משפשף, אתם רואים איך כל התינופת והלכלוך שהיו פה פשוט נעלמים. כמעט כמו חדש. כנ"ל אנחנו נעשה, שימו לב כמה לכלוך יש פה מסביב, נגיעה, הופ, כל הלכלוך ירד. אבל אלה החלקים שפחות מעניינים אותנו. החלק שבאמת מעניין אותנו זה החלק של המקשים. אנחנו רוצים לנקות את החלק הפנימי, פשוט יש כאן, כל השחורים הקטנים האלה, הם פשוט מגעים מתחתיים שבלחיצה עליהם, הם סוגרים מעגל בחלק של המעגל המודפס שראינו קודם, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מנקים אותם היטב מכל הלכלוך שיש עליהם, שהוא בחלקו לכלוך של אבק, ובחלקו לכלוך של שומן או שמן או כל מיני מעטה שמנוני שהצטבר על המקשים האלה. אנחנו פשוט בצורה עדינה מנקים אותם. אין מה לפחד, המים לא יגרמו להם שום נזק, הכל פה זה חלקים מגומי, אין פה שום דבר שיכול להינזק כתוצאה מהמים. אנחנו מנקים את זה היטב, ולאחר שאנחנו מנקים את זה, אנחנו שוטפים את זה טוב טוב במים ושמים את זה לייבוש בצד, ואחרי שאנחנו נייבש אותם, אז אנחנו נמשיך ואני אראה לכם איך להחזיר את הכל חזרה למקום ולוודא שהשלט עובד. ניקינו את כל חלקי הפלסטיק, ניקינו את החלק העליון של השלט, החלק התחתון, את המכסה של הסוללות, ובעיקר ניקינו את המקשים, עם דגש על החלק האחורי של המקשים שהוא בעצם זה שעושה את העבודה. לאחר הניקיון אנחנו מקבלים את החלק של השלט, החלק התחתון נקי. מה שאנחנו נעשה, אנחנו עכשיו נרכיב חזרה את הממיר. קודם כל נוקח את החלק של המעגל המודפס, שימו לב שיש פה את ה-LED שבעצם משדר את כל הנתונים של הממיר, את כל הנתונים של השלט לממיר. ה-LED הזה צריך להיכנס פה, בתוך החור הזה, והמגעים פה של הסוללה צריכים להיכנס פה בחריץ הזה. זה לא מסובך, אבל צריך להקפיד על זה, אז אנחנו נכניס את זה בתנועה כזאת, אנחנו נכניס לכאן את ה-LED, ואנחנו נסתכל שזה בדיוק יושב במקום שלו, ובנגיעה קלה זה נכנס פנימה, וגם המגעים של הסוללה יושבים במקום. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נרכיב את המקשים חזרה לתוך החלק העליון. אנחנו ניתן לו איזה ניעור או שניים ונוודא. זה למשל לא יושב טוב, כי המקשים לא יוצאים החוצה, הם צריכים לבלוט החוצה, אז פשוט אנחנו נעבור על זה ונלחץ בצורה כזאת. כל המקשים יושבים במקום שלהם והם בולטים. ועכשיו מה שנשאר זה להכניס חזרה, לחבר בין שני החלקים. אנחנו פשוט, יש פה חורים, ויש כאן בחלק השחור כל מיני בליטות שמתאימות. אתם רואים, יש פה בליטה, פה בליטה, פה בליטה, והבליטות האלה מתאימות לחורים שיש כאן, ואנחנו פשוט ברגע שאנחנו נשים את זה, נתחיל מפה וכאילו נדחוף אותו קצת לשם, ופשוט בלחיצה סוגרים אותו. רואים שפה לא נשאר רווח בשני הצדדים. נבריג חזרה את הבורג למקום שלו,
וכמובן נשים את הסוללות חזרה במקומן. והשלט שלנו חזר לפעול. בואו ננסה. בבקשה, ערוץ 33, ערוץ 22. קודם המקשים לא עבדו טוב והיה צריך ללחוץ מאוד מאוד חזק כדי לקבל תגובה מהמימיר. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להחזיר לחיים את השלט של הממיר שהפסיק לעבוד והפסיק להעביר תחנות כמו שצריך. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים וסרטונים חינמים בשבילכם ולשימושכם, ותסתכלו עליהם, תעבירו הלאה, ואל תשכחו להגיע לסדנאות שלי. אז להתראות בסדנאות.